הזמנה? ליום הולדת. נכון! אז מה יהיה ביד? יום הולדת. מה אתם חושבים יום הולדת של מי? של דוד! ביד יום הולדת של דוד? כן, יום הולדת של צב. של צב? כן. ניחוש טוב, אבל לא, מי ביער הכי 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 גדול ושכולם חושבים שהוא מלך? בבוקר אחד של שמש ביער התעוררו החיות. הם ראו שלט על העץ. מה זה צריך להיות? אני יודע! מה? אני יודע! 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 אני יודע!
ביער, לא היה להם ביער מונית, לא היה מספיק מפותח, כן. להתגלגל. להתגלגל גם אופציה. אתה גם רוצה להגיד משהו? לנסוע ברכבת. אבל בואו... אני אסוע את הרכבת. אז בואו נחשיב מה היה שלנו, הצו שלנו. לתפס על הצים. אז הוא החליט. תקשיבו, תקשיבו מה הוא החליט. מתי צריך להגיע? ביום ראשון. לא, הוא צריך להגיע ביום ראשון. אז מה הוא החליט? לצאת כבר ביום שבת. וכך הוא יגיע בזמן, למרות שהוא הולך מאוד מאוד לאט. אז בואו עכשיו אנחנו כולנו נהיה צבים ונלך לאט לאט כמו הצבים. אתם רוצים להיות צבים? כן! צב שקוראים לו עידו וצב שקוראים לו דוד. תסדר לך, אתה יכול? צב שקוראים לו גלי וצב שקוראים לו יריב וצב שקוראים לו ים. לא, זה של דוד. צבא שקוראים לה ים, נכון? אופס, נפלה. נפל הכתר? נפל הכתר. צבא שקוראים לה שירי, וצב שקוראים לו גיא, וצב שקוראים לו לירן, וצב שקוראים לו עתיים. אוי, תסדר? לא יכול. יכול, בוא תסדר לך לבד. ככה. זה גדול עלייך. גדול עלייך? יש לך ראש קטן? תכף נסדר. וגם צב תמיר, ואחרון, ובוא. נסדר שזה לא ייפול. תביני איזה חמקתי. בואו נסדר שנייה. זה גם גדול עליי. עשרו תשים ככה, תסתכלי, עושה עברה יותר קשן. הם גדול עליהם? מה הם צריכים? עזרה, לא אני. אני פנסס. אתה פנסס? זה גדול עליי. אני שרוני גדול עליי. כבר מסדרים, כולם מקבלים. עכשיו מצוין, יופי, את רואה, לא כל אחד יש לו ראש גדול, יש כאלה שיש לו. מי עוד גדול? תמיר. תום הגיע בזמן. תום גם רצה להיות צב. לאט לאט לא
יום ראשון. איזה חגיגי ומקושט הארמון, על התקרה ועל הקירות תלויים בלונים, בלונים בכל הצורות ובכל הצבעים, שולחנות ארוכים, עליכם מתנים, וכאן מקערות של ממתקים וחטיפים, וכל החיות הגיעו. הנה גם אתם הגעתם, איזה כיף. גם הצו הגיע, תשוש ועייף. החיות שחקו בכל מיני משחקים, כיסאות מוזיקליים, תופסת ומחבואים. אחר כך הם שרו ורקדו במעגל ואכלו. מה הם אכלו? מכל ממתק ומאכל, נכון, גם מוגר. איזה מאכל? בסוף, אתם יודעים מה הם עשו בסוף? בסוף הם מרימו את האריה על הכיסא. איך הם מרימו אותו? אתם רוצים להרים את הכיסא של האריה? כן. בואו נעשה ביחד, ביחד, בואו נרים פה. כמה בן כמה דוד? שבע, בואו נעשה שבע. אחת, שתיים, ביחד, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. מזל טוב לאריה. פתאום האריה הגדול קם, נעמד ליד הכיסא ואמר בקול רם. איפה המתנות? הקשיבו, הקשיבו, כל החיות. הגיע הזמן לברכות ולמתנות. אז אשב על הכיסא המלכותי וכל חיה תבוא ותברך אותי. הראשון הגיע קרנף עם מתנה שתלויה לו על האף. ברכות למלך, שיהיו לך הרבה חברים, שתהיה בריא עד 120, שיהוו אותך כל החיות, מזבוב עד ג'ירף, שתכיר רוויית לביאה שמנמנה, כמו גברת קרנף. הקרנף רצה לומר עוד דבר, אך האריה חסר סבלנות אמר, יפה קרנף, דיברת דברי חוכמה, אז תן לי, תן לי כבר את המתנה. אחרי הקרנף הגיע, מה אתם חושבים? קופה. קופה. ובידה מתנה בעטיפה. שיהיו לך חיים טובים, שתלמיד, שתלמד לטפס על העצים, שיהיו לך הרבה ילדים והרבה בננות ובדנים. הקופה רצתה לומר עוד דבר, אך האריה חסר סבלנות אמר, תודה, תודה לך קופה נחמדה, אז תני לי, תני לי את המתנה. כן, הגיעה נמלה מגונדרת, בקושי גוררת את המתנה הגדולה, שתהיה צעיר לנצח, שלעולם לא תזדקן, שבארמון שלך יהיה נחמד כמו אצלי בקן, שתהיה מהיר כנמר וגדול כמו הפילים, שתהיה תמיד חרוץ כמונו, הנמלים. המלך, הנמלה רצתה לומר עוד דבר, אבל האריה חסר סבלנות אמר, די כבר נמלה קטנה, אז תני לי, תני לי את המתנה. אוי, מבין, נפלה לו המתנה? אחרי נמלה, אחרי נמלה באה חסידה. כן, הנה, אוחזת במקור, מתנה נחמדה. שיהיו לך חיים טובים, שתדוג הרבה דגים, שתלמד לעוף כמונו החסידות, שלא ימסרו אותך לגן החיות. לומר מתנות. נכון. החסידה רצתה לומר עוד דבר, אך האריה חסר סבלנות אמר, די, סבלנותי כבר נגמרה, אז תני לי, נכון, תני לי כבר את המתנה. וככה הגיעו אל האריה כל החיות לברך אותו בהרבה ברכות.
אבל האריה רק רצה את המתנות ומהר, ולא הייתה לו סבלנות למשהו אחר. הנה, עברו כמה דקות, האריה עדיין יושב על הכיסא, אף אחד לא בא, והוא מחכה ומחכה ומחכה. נו, כעס המלך, מעכשיו? אנו לא חיות, נשאר רק הצב. אוף, האריה כמעט שג, זה לוקח לו שנה, שיביא אליה יותר מהר, ויתן לי כבר את המתנה. הצב ניסה למהר, והיה מודאג, הוא פחד שאריה אוטוטו ישג, אבל הוא יצא ביתי, ואין מה לעשות, הוא הגיע אל האריה כעבור 10 דקות. סליחה המלך, אמר הצב, מזיח מחייך, עכשיו אני רוצה בבקשה לברך. אבל האריה הגדול והרגזן אמר, עכשיו אין לי כבר זמן, כי אתה הולך לאט כמו עצלן, ואני כבר עצבני מאוד וסקרן. מעניין, מצב כמוך קנה. תן לי כבר את המתנה. שכחתי את המתנה בבית, גמגם הצב, אבל אני אביא אותה עכשיו. מה? צעק האריה בקול רם, והוסיף, צב קטן, אתה מגזים. אם תלך הביתה, זה ייקח ימים, ואני רוצה את המתנה עכשיו. דע לך צב, אני מאוד מאוכזב. אני מקווה שאתה מתלוצץ, כי עוד מעט אני מתפוצץ. כל החיות רעדו והסתכלו בדאגה. הנה, עוד מעט תבוא השאגה. אריה זעם, ממש רתח, הפה שלו התחיל להיפתח, העיניים נפתחו גדולות גדולות, והפנים החילו מתקמטות ומשתנות. אמרו החיות, נגמרה החגיגה, הנה עכשיו תבוא השאגה, כדאי שנעצום את העיניים ונטום מהר את האוזניים. ככה. אז לפתע צעק הצב בהתרגשות, אריה, אין לך בכלל סבלנות, כי אם היית יותר חביב, היית מבין, כי היית מקשיב. הרי אצלי ואצל כל הצב, הבית לא רחוק, הוא כאן, על הגב. הצב הכניס את הראשו לשריון שבגב, והוציא מתנה עטופה בזהב. ומה במתנה? דיסק שירים, שכל הילדים והמלך אוהבים. החיות כולם פרצו בצחוק. מחכמתו של הצב, למרות שלא היו בטוחות שהמלך ישב עכשיו. שמלים, קופים, ג'ירפות, טפילים. במלך מצצים, כולם מצצים במלך, ומחכים לשאגה הגדולה שתפיל את כל העצים. אבל הפה, שכמעט שאג, הפך לחיוך מתוק. ואמר האריה, סליחה, התנהגתי כמו תינוק. אמנם אתה עצב איתי, אך היה כדאי לחכות, ועליי ללמוד לדבר יותר בנימוס, ולא בצעקות. אני מבטיח לכולם, מהיום לא יישאר בלי לחשוב, כי כשאני רגוע ונחמד, הכל מסתדר יותר טוב. אחר כך המלך החיות חיבק את הצב, ממש בעדינות. איך? אתם יודעים למה הוא חיבק אותו? כי הצב לימד אותו דבר מאוד חשוב. מה היא? לא לשאוג. לא לשאוג, למה לא לשאוג? כי צריכה להיות סבלנות. ואתם יודעים מה זה סבלנות? לא. זה להמתין.
נכון, זה להמתין. וזה קשה להמתין? לא. לא קשה להמתין? ואתם עכשיו ממתינים לחטיפים? זה קשה להמתין קצת? לא. זה קשה להמתין, נכון? אני מרגע למים כבר, כי אני צמא. אז בואו אנחנו עכשיו נשיר שיר של סבלנות ונעשה הפסקה קטנה, בסדר? אז בואו אנחנו נקום ביחד. ולשיר שיר של סבלנות. סבלנות, אין לי סבלנות. כל הדגות לא יכול לחכות. סבלנות, סבלנות. סבלנות, סבלנות. סבלנות, סבלנות. סבלנות, סבלנות. סבלנות, סבלנות. סבלנות, סבלנות. Thank you.
מזל טוב! יאללה, תוסיף לא יאללה, נאמן.
לא אומרים ברכה. אז עכשיו ים שירי רצתה להגיד ברכה, והיא כבר הרבה הרבה זמן מחכה בסבלנות. היא מחכה בסבלנות להגיד ברכה לדוד, ועכשיו כולם יושבים בשקט, בשקט, גם תום יושב בשקט עם בלון, וגם נתן יושב בשקט. אני לא פחד. אם אתם מושאים, תבדיל לי לך. אז עכשיו, בואי שירי, בואי. אוי, דוד כבר לא תשתנה. לא, לא, לא. בואי. אוי, אתם לא חושבים שצריך להקשיב לחבר? אוי, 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 טוב, צריך להקשיב לחבר? מה אתה אומר? צריך להקשיב לחבר? השיר הזה, אני רוצה לברך את דוד. בשקט, בשקט. בואו נראה איך אנחנו נותנים לכבד את החבר. בואי שירי, בואי תגידי את זה מה שאת רוצה להגיד. וואו, שיהיה לו הרבה בלונים ומתנות עכשיו, גבי. שמים את זה לפה, אחרי שם שירי. כן, עכשיו לא, מי הבא בתור? וואו, ומלא חיים ומתנות, עכשיו מי הבא בתור? מלא חיים. לא כולם ביחד, אתה אחריה. תקשיבו. שמעת שהלב שלך נכון? שמעת זה טוב שהיא נכון? עכשיו דוד. דוד, נברך את דוד. שיהיו לך הרבה חיות. הרבה חיות. הרבה חיות. עכשיו תניר. יום יום
נרות.